טוב חבר'ה, ממשיכים קדימה, תעלה, ממשיכים קדימה. תראו איזה מקום. שלא שווה לנסות את זה, זה משהו מטורף, אבל שיכול להיות גם לא, זה נראה יותר ממה שזה. Серьез, а я там и дурак. שכיף פה.
ציוד, רק לחזור. כמעט נגיד, וזה כמעט לא רעבות וגול לא מלוכלך.
בשוליים בדרך כלל חבר'ה, תשימו לב, יש סלעים ודברים כאלה, אף לכם המשולש ואתם ביחד איתו.